עננים, כתבה ריקי זקן. בשמיים הכחולים מפוזרים עננים. בתוכם משחקים מלאכים קטנים. והם מביטים עלינו מלמעלה, והם שמחים. מדלגים בין העננים. לפעמים נראים העננים כמו קצפת. לפעמים הם נראים כמו פרצופים. והעננים לפעמים כמו כבשים. ולפעמים אני מוצא בהם את כל בעלי החיים. וסביבם מדלגים מלאכים קטנים. מביטים עלינו מלמעלה והם שמחים.